אני חייב לרב כהנה את זה שחזרתי בתשובה והתחלתי ללמוד בישיבה שהקים, אמנם אחרי שנרצח, ולצערי לא זכיתי להכירו, אך זכיתי ללמוד את כתביו, את שיעוריו, ולהיות בישיבה עם הרבה אהבה לכל אחד. קיבוץ, גלויות גדול. כמו רובנו, הרב כהנא עבר בחיים לא מעט. היו שנים בהיסטוריה שלו ופעולות שונות ודברים שהיום אני גם פחות מסכים איתם. היו תקופות שביקש להיכנס לפוליטיקה והיו תקופות שפחות. היו תקופות שבהן דיבר על רוב הערבים והיו תקופות שרק על חלקם. היה הרב כהנא בישיבה, בשיעורים ובלימוד, והיה הרב כהנא בציבור, בהצהרות ובכיכרות. לא, לא כל הערבים, לא. זה לא סוד שהיום אני לא הרב כהנא ולא תומך בגירוש של כל הערבים ולא אחוקק חוקים לחופי ים נפרדים בין הערבים ליהודים, אם כי ודאי, ודאי שנפעל למען גירוש מחבלים מהארץ, למען צביונה היהודי של המדינה, למען ההתיישבות והזהות היהודית. אבל נדמה לי שגולת הכותרת, גולת הכותרת של הרב כהנא הייתה אהבה. אהבת ישראל בלי חשבון, בלי פשרות, מבלי שום שיקול אחר.